שלום חברים, אנחנו עכשיו בהשקה של MG Marvel. בואו ניכנס. איך הם מתחילים? סליחה רגע, טוב, הנה הרכב MG הושק, MG Marvel. ניכנס מאחורה. אפשר להיכנס? מה קורה? מה העניינים? בואו נסגור דלתות. מה, לאן נוסעים? האמת יש לו איתום טוב. אתה שומע? בסגירה של ה... זה של פעם אבל, כן? אז חברים, לרכב תורלה של 70 קילוואט שעה, והמחיר מתחיל מ-205,888. כמו שאתם רואים, יש פה תא מטען קדמי, 150 ליטר. יש לנו גם טעינה אלחוטית לטלפון. יש לרכב אפליקציה עם שליטה של כל מיני דברים מרחוק על הרכב וגם שליטה על הרכב מבחינה הוראות קוליות באנגלית. אמרו שניווט עדיין לא עובד אבל הוא יעבוד, יש פה מתכנתים סינים שיטפלו בזה ויעבוד. הקאז' האחורי, 370 ליטר, פה פתח קטן, סך הכל קדמי ואחורי כ-500 ליטר.